כולם אומרים שתינוק הוא היצור הכי מאושר בעולם. אבל אם הוא מאושר כל כך, למה הוא כל הזמן בוכה? כשהייתי תינוק לא הפסקתי לבכות לרגע, כאילו ידעתי בדיוק לאיזה עולם אני נכנס. עולם שגורם לך לרוץ ממקום למקום באיזה מסלול דמיוני שלא יוביל אותך לשום מקום. מסתכל סביבי ולא מבין ממה כולם כל כך שמחים. מה כבר ישתנה ממחר? עם מה אנחנו ממשיכים מכאן? עם עוד איזה נייר עם מספרים שקובע מי אתה? וגם ככה, לפני שבכלל תשים לב, תמצא את עצמך בצבא. בסופו של דבר, תקבל עוד תעודה. עוד תעודה שלא תוביל אותך לשום מקום. ואז אתה מרגיש שאתה צריך לחפש. אתה בטוח שאם תיסע רחוק, תקבל את התשובה למה שתמיד חיפשת. מהר מאוד תגלה שכשאתה נמצא בשדה ואתה יכול ללכת ממנו לכל מקום, אתה כלוא יותר מתמיד. כי הרי שיש מסביבך 360 מעלות, אין לך מושג לאן ללכת. אז אתה מבין שהגיע הזמן לחזור. לחזור ולמלא את הייעוד האמיתי שלך. את זה שכולם אמרו לך שהוא הדבר הנכון לעשות. כל הסימנים מסביבי מראים שאני במקום הנכון. העבודה, המכונית, הכסף. אבל אני נמצא שם ולא טוב לי. משהו חסר. בסוף קיבלתי את התעודה האחרונה שלי. מכאן אני ממשיך רק למקום אחד, אליו לא צריך שום מבחנים או תעודות. אחרי כל הזמן הזה הבנתי שהסיבה האמיתית שאנחנו כאן היא לא הכסף, הלימודים או העבודה. הסיבה היא...